הזה המפולג כל השנה קצת הוא קם כשהוא מריח סכנה איך מתעורר מנורווגיה ועד צ'ילי כי הוא יודע שאם אין אני לי מי לי זה מתי נחלץ ומצרה שהוא רואה שיש אתגר או מטרה אין מפלגה אז ואין גוש ואין גם סקטור ומן היעד לא נזיז אותו פטרנטו להתבייש אל מול הנוער שעמד אל מול האש לבני תימן, לבני אלג'יר לבני היקים לבני עקיבא לבני הדיסקוטקים השיר הזה נכתב לפני 20 שנה שעוד הכל היו תמימים פה במדינה היום יאמרו לך תלך צפר לסבתא ולוואי ויום יבוא נשיר זאת שוב בצבתא Festival Lechaei Am HaZeh ist zu Ende. Es war ein gelungenes Wochenende. Ich wünsche Ihnen viel Spaß. Bis zum nächsten Mal. Bleiben Sie gesund.